עמירם בן אוליאל נידון ל3 מאסרי עולם על לא עוול בכפו. התנאים שהם לא תנאים, והאיפה ואיפה. 8 שנים, שום דבר לא נותנים לו, יהודי ירא שמיים. זה בעצם סוג של דרך עקיפה להמית אותו. בושה וחרפה למדינה. בושה וחרפה למערכת המשפט. אחרון המחבלים לא מקבלים תנאים כאלה. לא יעלה על הדעת שהיהודי היקר הזה, אני אומר היקר, לא יקבל תנאים אנושיים אלמנטריים. לא ייתכן שתשאלה ממנו זכות שניתנת לאסירים אחרים. הודאות כתוצאה מחקירות כאלה אינן שוות אפילו כקליפת השום. עקבתי מקרוב אחרי פרשת דומא. ליוויתי את העצורים בפרשה ושוחחתי במהלך הפרשה עצמה עם החוקרים של שירות הביטחון. אני יכול לומר לכם בוודאות שכתב האישום הזה הוא שקרי. הוא לא תואם לא את הנתונים בשטח ולא את ההנחות של החוקרים עצמם במהלך הפרשה. אין לזה תוקף של הודעה. זה עוול נוראי שהוא בשום אמת מידה של צדק יכול להתקיים. צריך לתקן כל זה. א', מיד אגף תורני. שקודם כל התייחסו אליו כאל יהודי, לא כאיש טרור, לא כמחבל, הוא לא אויב. תנאים יותר טובים, ראויים לכל אדם באשר הוא. תביעה בסיסית, הומניטרית, יהודית, מוסרית, לא יכול להיות יותר מוצדק ממנה. אנחנו קוראים לכל המערכת להעביר אותו ממש בהקדם לאגף התורני. כל מי שהצדק חשוב לו צריך לדרוש את העברתו של עמירם לאגף תורני מיד. זה ממש פדיון שבויים, ובעיקר לאור התנאים הנוראים שהוא נמצא בהם. חייבים לעשות לפרשה הזאת סוף, לשחרר את עמירם מהכלא. אני קורא לכל אחד להרים את תרומתו בעין יפה ובלב נדיב, כדי שנגייס את טובי הכוחות שיוכיחו את חפותו של עמירם בן אוליאל. משפט חוזר אמיתי. זו חובתנו המוסרית, זו האחריות של כולנו. אנא, תפעל כפי יכולתך, כל מי שבידך, כדי שגם אוליאל יוכל לחיות עם עוד יהודים, להתפלל עם עוד יהודים, ללמוד עם עוד יהודים. זה חלק מהצדק המתבקש לקראת השנה החדשה, בא לנו לטובה. כל מי שיכול, ודאי שעושה פה מצווה גדולה, כמו שאנחנו יודעים תמיד שפדיון שבויים היא המצווה, אחת מהמצוות הגדולות של צדקה. גם פה, שיש ציבור גדול חושב שמה שנעשה פה זה עוול, ולכן יש לעזור למשפחה הזאת בכל דרך שכל אחד יכול רק. לגמור את הרשע הזה, לעשות את הצדק הכי גדול והכי טוב, לשחרר אותו ולפחות קודם כל להוציא אותו מהבידוד, להציל אותו על אגף תורני ולאט לאט בעזרת השם ישוחרר בקרוב.